שהתחילה ביום שבו מישהו מאתר וואלה חייג מאה ואמר, תשמעו, אתם לא מאמינים מה שהולך פה, היא עסקה במעמד צד אחד. הפלסטינים הם לא באו לוושינגטון להשתתף בחגיגה הזאת, אולי כי לפי העסקה כל פלסטיני שיוצא מהבית מותר למשפחה של מתנחלים לספח אותו, אבל את רב לא מפריע שהפלסטינים לא הגיעו. מבחינתו שלום זה כמו סקס, לא כולם חייבים להסכים. And grab their pussy! ולי, המעמד המרגש הזה, הוא הזכיר רגעים גדולים אחרים בהיסטוריה, כמו רבין מראה לקלינטון כמה היד שלו ארוכה, וג'ימי קרטר מחמם את הידיים של בגין, כי בגין שכח את התנור סלילים בבית, וגם ההסכם ההיסטורי הקודם שטראמפ עצמו תיווך, לחיצת היד בין מנהיג צפון קוריאה לנשיא אף קוריאה, אחרי שנים של עובדות. לפי התוכנית של טראמפ, ישראל תקבל 30% מהשטחים ביהודה ושומרון, שזאת עסקה מעולה, זה דיל של חול כפי יכולתך. אבל לא רק זה, לא רק זה, ישראל מקבלת כל מה שהיא רצתה. שליטה ביטחונית על הירדן, פירוק חמאס מנשקוע, הפלסטינים חייבים להכיר בנו כמדינה יהודית, ובירושלים המאוחדת, כבירה שלנו, הכל, יש עוד, יש עוד. רק מדבר אחד העסקה מתעלמת, מהפלסטינים. הפלסטינים לא הסכים להיות חלק מהעסקה הזאת, הם לא סומכים על טראמפ. הפלסטינים הם לא מוכנים לקנות מטראמפ מכונית משומשת שהם גנבו מאיתנו. אז תראו מי האנשים שרקמו את העסקה הזאת. תקשיבו לשמות שלהם. ג'ייסון גרינבלט, וג'רד קושנר, ורון דרמר, ודייוויד פרידמן, ואבי ברקוביץ'. רק חבל שדני קרפ הלך ומוישה לטייז. ורק גפיר, ורק פינגון, שיש לו דוד בן חרוד, זה טוב מאוד. ובימי הוא גם הסכים לעסקה, ובני גנץ גם הסכים לעסקה. אז הנה השאלה שלי, אוקיי? אם כבר אנחנו עושים בינינו לבין עצמנו עסקאות על יהודה ושומרון, למה אנחנו מחליטים רק על השטח? למה אנחנו לא מנצלים את ההזדמנות כדי להחליט גם על 3 מיליון פלסטינים שחיים על השטח הזה? לא הצלחנו להוציא משם אפילו פלסטיני אחד שיבוא לוושינגטון. איך נתמודד עם 3 מיליון? קדימה, בואו נתקן את הטעות. אם כבר עושים עסקה על יהודה ושומרון במעמד צד אחד, בואו ניפטר אחת ולתמיד גם מהפלסטינים. נעשה גם עליהם. עסקה, דיל, מבצע, משהו. רק שלא יהיו שם. הייתי עושה להם מבצע אכול כפי יכולתך, נועל את כל השירותים באגדה ופותח רק שירותים אחד בירדן. אנחנו יכולים לפתות אותם עם מודעה בפייסבוק של 70% הנחה, נגיד על נעלי נייק. אבל כשהם יקליקו, המבצע יהיה רק לדגם אחד ספציפי, בצבע ספציפי. אחרי שהם ישרפו 3 שעות בניסיון להבין איזה נעליים שייכות למי ביציאה מהמסגד, הצעד הבא שלהם יהיה גיור. בואו נעשה עכשיו את אותה עסקה שעשינו איתו עם הגז, ורק על הפלסטינים, שום יצא את הכל לחול, ולנו לא נשאר כלום. הרי מה מצחיק? למה כולם צוחקים? למה? כי כולם יודעים מהטון השמח שאת אומרת שעוד רגע הולך לצאת לך באמת זוועה מהפה. מה לך לצאת? לא יודע, אולי זה זאטה. לא כל בייגלה ובייגלה. בבקשה. על כל בגלה עם זאטר שמוכרים בשטחים, יהיה מבצע שמחלקים וילון חרוזים. עכשיו, הפלסטינים הם מאוד אוהבים את זה, ויש להם דחף לתלות כל וילון חרוזים שהם שמים עליו את היד. הם יחליפו את כל הדלתות בבית עד שיגמרו הדלתות, אוקיי? עכשיו, בלית ברירה, הם יחליפו עם וילון חרוזים את הדלת של המיקרו. הגיוני. ביום הראשון שהם באים לחמם את המקלובה, מיקרו פועל עם דלת פתוחה, פיצוץ ענק, ואפילו לא היה צריך שבגץ יאשר. עידן נושא פרסים, 2 מיליון הראשונים שמתקשרים זוכים בכניסה חינם לים ללא מציל. הזמן מגש פיצה, קבל חינם לחם שום או בית לחם בלי שום פלסטיני. רגע, איזו פיצה בדיוק? הפלסטינים הם תמיד רוצים לפדות את פלסטין בדם ואש. אני מניחה שזה איזה מבצע לחברים, מגיע פלסטיני לקופה, שלום, אני מעוניין לפדות את פלסטין, תמורת דם ואש שצברתי. אז אפשר לעשות להם מבצע, 50% הנחה, שיפדו אותה רק בדם. בלי אש. נכון, יש את איקאה סייל, שאת כזה נכנסת לאיקאה ואת אומרת לעצמך, אני רק פה כדי לקנות שולחן קפה ב-200 שקל. ואז את יוצאת משם כזה עם כוננית הציצים, ואויל ג'ונגל מתנפח לילד, וכפפת סיבון לאמבט, ושלט לבית שכתוב עליו, הום. אז אותו דבר, עסקת המאה. אנחנו רק באים לספח איזה גוש התיישבות קטנטן, פיצפון, ואנחנו יוצאים משם עם אינטיפאדה, מלא הרוגים, גנוי מכל העולם, מדינה דולומית, ושלד לבית שכתוב עליו, הום.
אפשר לנסות למכור את הפלסטינים כמו שמוכרים רכב יד שנייה, לפרסם הודעה ולחכות שאיזה ערבי יתקשר להגיד שהוא לוקח אותם בלי בדיקה. תוכנית המאה, תוכנית המה? זה נכון, ביום שלישי עוד הרבה אנשים לא הבינו את התוכנית הזאת של טראמפ, היא נראתה עליהם סובכת, אבל אפשר לפשט אותה. בבוקר מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו, בערב בנימין נתניהו בעד מדינה פלסטינית. זה מה שצריך לזכור. עושים בימין, באמת אלו, הנה הם קיבלו באותו יום את מה שהם רצו, פושעי אוסלו ג' ילדים. זה לא מצחיק, אני הבנתי שהוציאו עליו עכשיו דין רדוף. אפשר לדבר על נעמה, היא הייתה תקרית לא נעימה כשביבי חיבק את נעמה עם השחרור שלה, ואז כל הטיסה חזרה עם ביבי ושרה, היא קיבלה דוגמה מה זה באמת תנאי כליאה בלתי אנושי. סבבה שהוא מחזיר את נעמה, נראה אותו מחזיר גם את הטולה. קדימה, אם כבר עושים עסקה על יהודה ושומרון ומי שמחליט זה רק אנחנו היהודים, אז בואו ננצל את ההזדמנות כדי להחליט לא רק על השטח, אלא להיפטר גם מהפלסטינים שחיים עליו, לעשות עליהם עסקה או דיל או מבצע או משהו. ילד פלסטיני שנולד באמבולנס שתקוע במחסום, מקבל טרנספר לכל החיים. תהיה חבר בהנהגה של החמאס וקבל טיסה משותפת על טיל טומהוק לך ולחבר. חיים פשוטים, אפשר לעשות בשטחים את המבצע הפשוט של קנה אמבטיה, קבל טוסטר ולחכות. טוב, גם לכם הם תמיד כועסים שלא מחברים את עזה למים וחשמל. מישהו יצטרף עכשיו, אנחנו חלילה לא מסיתים לרצח, אנחנו מדגישים את האבסורד בזה שעושים עסקאות על שטח ולא דואגים גם ל... יש לי עוד מבצע שיכול להסתדר עם מה שאמרת עכשיו. אפשר גם לעשות מבצע נחמד, באמת, אקנה טרמפולינה ביתית, תקבל מעבר תקרה, ולחכות. מישהו יצטרף עכשיו, אנחנו חלילה לא... מבצע נחמד, אם הם לא אהבו את המבצעים הקודמים, אפשר גם. קנה סט מזלגות, קבל סט שקעים ותינוק סקרן, מתנה, ו... גם פה זה דורש טיפה לחכות. אני אומר את המכתבי תלונה או המתענה חבלה ישר לחוגי. אני הייתי עושה להם happy hour, כאילו, קנה משקה אחד, קבל משקה שני ששתה תושב סין. בין יעקב אבינו ללבן הארמי, אוקיי? בראשית כפתת, זה הסיים, אוקיי? עכשיו נבטיח להם שאם הם יעבדו אצלנו 7 שנים, אז בסוף הם יקבלו מדינה. ואז בסוף 7 שנים שבאים כאילו לקבל את המדינה, אנחנו נכניס מדינה אחרת, וניתן להגיד להם, תחתמו לנו כאן, וכאן, וכאן, ואז בטקס החופה, אנחנו נוריד להם את הכיסוי, וזה יהיה אריתריאה. נגיד, זה יעבוד עם מדינה, לא אמרתם איזה מדינה אתם רוצים, כי למה אתם רוצים דווקא את המדינה שלנו, את ישראל הקטנה, מה נתפלתם דווקא על המדינה הזאת? קחו את המדינה. בשטחים הם הרי לא מכירים את המבצע של עיתון חינם על כל תדלוק, אז אפשר להביא את המבצע הזה לשם בזול, כי יש לנו את ישראל היום, שגם ככה לא עולה לנו כסף. ערבי שומע יש מבצע, הוא מיד מגיע לתחנה, מנסה לתדלק את החמור, בזמן שהוא מנסה לך, עם הפייה של המשאבה, למצוא איך לתדלק את החמור, החמור מעלעל בעיתון ונדלק על המסרים הקליטים והקו הברור. מאותו רגע אין נסיעה שהחמור לא מדקלם לערבי. אין, אני אומרת לך, רק ביבי, רק ביבי, אני אומרת, הנה, תקרא, אפילו עירת לינור, עם שלכם, כן? ביבי, רק ביבי, שתדע. זה המציאות שהשתנתה. הערבי מובס, מבין שהוא מיעוט, עובר לברלין ללמוד צילום בוטני. זה סוף עונה לפונצ'ו קורדרוי. אם הם נתפסים עם זה, הם מתים. אף אחד לא רוצה את הפלסטינים עכשיו, אבל כשהם יגלו שענבל אור מכרה את אותם פלסטינים לשמונה אנשים, כולם יריבו להם. כולם. אפשר להציע לפלסטינאים עסקה כמו שעושים באגף החנייה, שלמו לנו עכשיו ונמחק לכם את כל החובות וגם את הזכויות. כן, כאילו היה טון מאוד נחמד יחסית לזוועה שיצא לך מהפה. אז זה ככה עושים את זה. נכון. ובמשחק, לומדים את זה בבית ספר למשחק. סיכור חיובי זה לא שוחד. די כבר. איזה בית ספר למדת? בבליך. במשחק, מה בליך עכשיו? חשבתי שאנחנו מדברים ברמה התיכונית. טוב,
שלמות גן מינה. למשחק, את נפגעת משחק. מה עשית עכשיו, תרגיל יפה בפיזיקה? עשית משחק. לא, היא למדה פיזיקה בבית. כן, ממש. אז חלמי שפעם הלכתי לעשות, אתה מכיר את זה שעושים לפני שאתה משתתף בסרט, שהולכים אותך לעשות ביטוח. השתתפת בסרט? השתתפתי פעם בסרט, שהולכים אותך לעשות ביטוח. וזה מכון שבודקים שאתה לא תמות באמצע. באמת, אליי באה הרופאה הביתה. אוקיי, אז שלחו אותי לזה מכון, וזה, אוקיי, אומרים לי, בוא תעלה, וזה, מה אתה עושה? אמרתי, אני שחקן, בסדר, תעלה על המכונה, מתחיל לרוץ, לחוץ, מעלים את המכונה, לרוץ, אני אומר, וואו, איזה בדיקות, רצים, אני מזיע, המהירות, ממש, אומר, וואו, איזה בדיקות. טוב, סוף הבדיקות, הוא אומר לי, לוקח את הטופס, אומר לי, אוקיי, שחקן באיזו קבוצה אתה? באמת, עשו לי בדיקה לשמות. אוקיי, תודה רבה לכם, יופי של עבודה, וחבל שהפלסטינים לא באו לוושינגטון, כי איך אומר הפתגם הערבי הידוע, אם מוחמד לא בא אל ההר, בעיה שלו, אנחנו לוקחים לו את ההר.